קצת נתונים, כי אני חושבת שזה נושא חשוב. החוק למעשה, החוק להגברת האכיפה, נכנס לתוקף ביוני 2012. מאז ועד היום הוגשו סדר גודל של בין 6,000 ל-10,000 תלונות כנגד מעסיקים. נפתחו 5,000 תיקי חקירה. ניתנו 4,000 התראות, 4,000 התראות, והוטלו 600 עיצומים בסך של 35 מיליון שח. זה למעשה סדר גודל של היקף הגבייה בתחום הזה, כאשר אנחנו בוחנים את התקיפה של הסיטואציות האלה שחברה מקבלת התראה או עיצום, אז אחוזי התקיפה הם יחסית מאוד מינורים, ואחוזי הביטול של התראות ועיצומים הם עוד יותר מינורים. והשאלה שלמעשה היום אנחנו רוצים להעמיד על השולחן היא כיצד מעסיק, חברה, מונעת סיטואציה שבה יפנו או למעשה יגישו התראות ועיצומים כנגדה, וכמו כן יגישו או יהיה פוטנציאל של הגשת כתב אישום כנגד נושא משרה בכיר בחברה, כי למעשה ברוב חוקי העבודה ישנו סעיף שהוא סעיף שמוגדר כעבירה, ובסופו יש גם עונש, לרבות עונשי מאסר. ולמעשה אנחנו היום רוצים להביא בפניכם את התובנות שלנו במסגרת העבודה שאנחנו מבצעים בחברות שונות, והתובנות הן כיצד מגיעים לסיטואציה שאירועים כאלה לא קורים, ואם הם קורים, אז מי שאחראי להם או מי שנושא באנישה הוא למעשה מי שבפועל עוסק בכל מה שקשור לזכויות העובדים. אם אנחנו מסתכלים על הסיטואציה של העבירות שקיימות בחוקי העבודה, אנחנו מבינים שכדי לא להיות אחראי בסיטואציות האלה, אנחנו צריכים לעשות כל מיני פעולות מניעה כדי לידע את העוסקים בשכר, כדי שהעוסקים בשכר יבינו מהם הזכויות שעל פיהם יש לשלם או לפעול, וזאת אנחנו עושים במספר אמצעים. אנחנו עושים זאת באמצעות כנסים, אנחנו עושים זאת באמצעות הכשרות למיניהם, אנחנו עושים זאת באמצעות בדיקת מדגמים, מדגמי שכר וכדומה, וכמובן ממנים אדם שהוא זה שיהיה אחראי לכל הנושא הזה. אני יכולה להגיד שאנחנו למשל נתקלנו בסיטואציה של רשת מזון גדולה, שקיבלה עיצום כספי של 50,000 שח, בגין 200 שקלים שהיו חסרים בתלוש שכר של אחד העובדים. זו הייתה הסיבה שהחברה קיבלה עיצום כספי. עכשיו, יכול להיות שלחברות שלא ניגשות למכרזים ולא משתתפות במכרזים ולא צריכות להציר על הסיטואציות האלה בכל מיני דרכים, קל לשלם ובכך לפתור את הנושא. לעומת זאת, חברות שמשתתפות במכרזים לעתים מאוד קרובות נאלצות להציר על הסיטואציה הזאת, וזה יכול להיות גם איזשהו תנאי סף שבעתיו תיפסל החברה. אנחנו רוצים לתת כמה דוגמאות, היינו רוצים לתת כמה דוגמאות לגבי טיפול שאנחנו מסייעים בו. ברוב המקרים חברות נקראות להליכי חקירה. זה השלב הראשון אחרי שבעצם מוגשת התלונה. במסגרת הליכי החקירה
אנחנו רואים שהחקירה למעשה תוגדר כבדיקה או איזשהו ברור, לא יהיה ציון ברור שמדובר בהליכי חקירה, ומטבע הדברים הארגון לא יערך, הוא לא יערך, הוא לא ישקול, הוא לא יבדוק. רוצים לברר איתו משהו, אז הוא מגיע לבירור. בפועל, מה שאנחנו רואים, או מה שראינו מהניסיון, כי טיפלנו בהרבה מאוד חברות, שמדובר בחקירה לכל דבר, עם כל הסנקציות שלה. ולכן אנחנו ממליצים ורצוי להיערך לבירור בשלב ראשון באמצעות הבנה מהו הסעיף שמכוחו או מכוח מה מזמינים אותנו לבירור, במה מאשימים אותנו, מהי הסיטואציה שאנחנו בגינה צריכים להתגונן ועל בסיס מה. ורק לאחר שאנחנו מבינים ועושים שיעורי בית אצלנו בחברה ומבינים מהם טענות ההגנה שאנחנו נוכל לענות או להשיב במהלך אותו בירור, כדאי לגשת לבירור. במהלך הבירור יכול להיות נוכח גם עורך דין. הוא יכול לשבת בחדר, אמנם הוא לא יכול לייעץ תוך כדי, אבל הוא בהחלט יכול לשבת בחדר והוא יכול להקשיב ואולי גם לבקש לצאת במהלך החקירה ולייעץ תוך כדי. ובכל מקרה הוא בוודאי יכול להוסיף ככל שמדובר בסיטואציות שהן סיטואציות קשות ובעייתיות. הדבר המרכזי שחשוב לנו בעצם קורה לאחר החקירה. לאחר החקירה יש שלב שבו אנחנו רוצים להבין לאן פנינו מועדות, וזה השלב שבו אנחנו נבקש את חומרי החקירה. בחומרי החקירה אנחנו בדרך כלל נמצא גם את שם המתלונן, גם מה הוא טען, מה הייתה הגרסה שלו, וזה יאפשר לנו בשלב הבא, בשלב שמתקבלת החלטה להתריע, זה יאפשר לנו בעצם להתגונן בצורה הרבה הרבה יותר טובה. יש לנו סוגים שונים של טענות הגנה שאנחנו למעשה יכולים לעלות אחרי שהתקבלה התראה או עיצום. יש לנו טענות סף שתכף ניכנס אליהם, כמובן הטענות העובדתיות והנסיבתיות שרלוונטיות, וכמובן טענות שהן טענות משפטיות טהורות. זו רשימת המקולת של הטענות השונות, ולפני שאני ניגשת אליהם, הייתי רוצה לשאול שאלה, האם יש בקהל מישהו שהתמודד עם סיטואציה כזאת, איזושהי חברה שהתמודדה עם סיטואציה של התראה או עיצום, או שלמעשה הגיבה באפס מעשה, או שהתמודדה באיזושהי עשייה אקטיבית. יש מישהו בקהל? אתם בשלב החקירה. מה שם החברה? לא שומעת? דין. כן. אז יש פה נכון, בדיוק, זה בדיוק המשפט של קפקא. מי שמכיר את המשפט של קפקא, זה בדיוק ככה. זאת אומרת, אנחנו עדים בחברות שאנחנו מטפלים בהם לסיטואציה שבה ככל שלא מעורב איש מקצוע, קרי עורך דין, הם עושים מה שהם רוצים, הם אומרים מה שהם רוצים, הם דורשים מה שהם רוצים, בעצם פועלים ללא כללים, או מחוסר היכרות עם הכללים,
או שפשוט הם סבורים שהצד השני לא יתרח, כי בדרך כלל מה שקורה זה שהצד השני לא מבין את המשמעות של האירוע הזה. הוא לא צופה שבסוף הדרך, בגלל 200 שקלים, הוא יקבל עיצום כספי של 50,000 שקלים ומעלה. בגין משהו שאנחנו קוראים לו, והוא מופיע גם בטענות ההגנה שלנו, זוטי דברים. בגין זוטי דברים, אין שום בעיה לתמ"ת להוציא התראות ועיצומים. שום בעיה. כמו שציינתי קודם, בגין 200 שקלים, 50,000 ש"ח, עיצום כספי. לכן, וזה רק מעצים ומדגיש את מה שאמרתי קודם, חשוב שבכל התהליך הזה כן יהיה מלווה איש מקצוע, שקודם כל ידרוש מהצד השני להתנהל לפי החוק. אז טענות ההגנה שאנחנו, אני חוזרת לטענות ההגנה, הן די רבות, ואני אציין אותן, טענת התיישנות שהיא טענה מוכרת, כי הרבה פעמים מדובר ב, כמו שאמרת, עובד שעבד אצלנו לפני 3 שנים, זאת אומרת שככל הנראה, אם הייתה פה עבירה, אז היא התרחשה לפני 4 או 5 שנים. שאלה, האם העבירה התיישנה? כן או לא. למשל, שיהוי. מדובר באדם שהשתהה בטענתו, הוא חיכה 3 שנים, ורק עכשיו התעורר ופנה לתמ"ת, כנראה מישהו הניע אותו. יש פה איזשהו כנראה גורם שאמר לו, לך תפנה, אולי במקביל הוא רוצה להגיש גם תביעה בבית הדין לעבודה. כן. כן. אז זה גם מוזר, כי זה בדרך כלל לא עושים. בסדר, זה... כן, נכון? אז יש טענות נוספות, טענה של הגנה מן הצדק, שהיא בעצם תומנת בחובה מגוון של טענות, כמו אכיפה בררנית, כמו אכיפה דווקנית, ועוד ועוד טענות, כאשר מהניסיון שלנו עד היום בכל מקרה שבו טענו טענות משפטיות, ההתראות והעיצומים בוטלו. כלומר, יש מה לעשות, יש מה לעשות. הצד השני בשלב של התמודדות עם הממונה על העיצומים, הוא מלווה במשפטנים, אבל יחסית מעט, ועד היום לא קיבלנו, ולו במקרה אחד, סיטואציה שבה הבקשות שלנו לביטול נדחו. בסופו של דבר, כאשר הטענות כנגד ההתראה או העיצום נדחות, יש לנו אפשרויות נוספות. האפשרויות הן פנייה לוועדת ערר, ובמידה והפנייה הזאת נדחית, אז ניתן לפנות לבית הדין לעבודה. בזכות, בשלב ראשון, ולהרצי כמובן, ברשות. אני הייתי כן רוצה להיכנס עכשיו למה כדאי לעשות בכל חברה וחברה כדי לא להתקל בסיטואציות האלה של תלונות של עובדים. מה בעצם אנחנו יכולים לעשות כדי להימנע מתלונות של עובדים? על מנת להימנע מתלונות של עובדים, הצעתנו אליכם היא לשים דגש בשלב המניעתי, כך אנחנו מכנים אותו. אם זה אומר להנחיל את האחריות לגורמים שפועלים במישרין מול העובדים, והם אלה שאמונים בארגון על שמירת זכויות העובדים ודיני העבודה. הנחלת האחריות הזו, היא יכולה להתבצע בכמה וכמה דרכים. אם זה באמצעות הדרכות,
אם זה באמצעות כנסים וימי עיון, אם זה באמצעות העברת חומר כתוב והשרשת נהלים, אם זה באמצעות תליית מודעות על שכר מינימום, על בעניין מניעת הטרדה מינית, שאלה מודעות שהן מתחייבות על פי דין ומחויבים לתלות אותן, אם זה באמצעות הצטיידות בחוות דעת לכל מיני סיטואציות שנקרא להן סיטואציות גבוליות, שיש מרחב מסוים של פרשנות שיכול לקבל גם התנהגות בצורה מסוימת של המעסיק, כאשר במקרה כזה רצוי, וזה משמש גם כהגנה טובה, לרבות הגנה מאחריות פלילית, אם המעסיק פונה למשרד עורכי דין ומצטייד בחוות דעת שמתירה לו להתנהל בדרך מסוימת. לדוגמה, אנחנו כמשרד נתנו לאחת מחברות השמירה וההבטחה הגדולות בארץ חוות דעת שמדברת על עניין העסקת עובד באופן רצוף במשמרות לילה. יש הוראה בסעיף חוק שעות עבודה ומנוחה שכעיקרון נוסרת על העסקת עובד במשמרות לילה באופן קבוע. אנחנו, לבקשת אותו לקוח גדול, אנחנו הראינו בחוות הדעת והבחנו סיטואציה של עובד שהוא שומר, מאבטח, והצבענו בדרך פרשנית איך הוא לא נכנס לקטגוריה של מפעל שעובדים בו במשמרות, שזו לשון הסעיף שאוסרת עבודה קבועה בשעות לילה. ויש עוד סיטואציות דומות בתחום דיני עבודה, שכדאי ורצוי מבעוד מועד להצטייד בחוות דעת, כדי שליום פקודה, חס וחלילה, אם התמ"ת ידפוק לכם בדלת, וישאל או יתמע לשיטתו על התנהגות מסוימת שקורית בארגון, אם תהיה לכם חוות דעת, אתם תהיו במקום הרבה יותר בטוח והרבה יותר נוח. אנחנו גם, יש עוד דוגמאות, אנחנו כמשרד יודע בסיטואציות גבוליות, כמו שאמרתי, כשמרחב פרשנות מאפשר להתיר ככלל התנהגות מסוימת, אנחנו יודעים גם לתת חוות דעת כזו. עכשיו, ליאור התחילה לגעת בהליכים משפטיים, ועדת ערר ובבית הדין לעבודה, ככל שההליך מול משרד התמ"ת לא מצליח, אנחנו לא מצליחים לבטל את ההתראה המנהלית, אנחנו לא מצליחים לבטל את העיצום הכספי, עדיין זה לא סוף פסוק. במסגרת הזו אנחנו נדרשנו במסגרת הליכים משפטיים בוועדת ערר גם לתקוף מושג שהתמ"ת קרא לו התראה מתוקנת. כלומר, התמ"ת בא לחברה בתחילת הדרך עם התראה על הפרה לכאורה של הוראה מסוימת בתחום דיני עבודה, אם זה בחוק הגנת השכר, אם זה בחוק חופשה שנתית, אם זה בחוק שכר מינימום, ואנחנו טענו טענות כנגד אותה התראה, טענות ראויות, טענות כבדות משקל, בהתאמת, וכמו מה שאומרים, אם לא מצליחים להיכנס דרך הדלת, ביקש להיכנס דרך החלון, ובא עם מינוח מסוים של התראה מתוקנת, מינוח שלא קיים בחוק הגברת האכיפה, מינוח שאנחנו טענו שהוא מינוח שנוצר בחוסר סמכות של הרשות, של התמ"ת, זו סוגיה אחת שאנחנו תקפנו. סוגיות נוספות שאנחנו נדרשנו אליהן במסגרת הליכים כאלה, שהם גם באים כאן להגן על מעסיקים, זה בסיטואציה של עיצום כספי, היה והוחלט על עיצום כספי, יש לנו אפשרות בדרך משפטית לבקש את עיכוב הביצוע של אותו עיצום כספי, את עיכוב הגבייה עד להכרעה בערר. גם במקרה שהחברה, המעסיק, החמיץ את המועד להגשת ערר, אנחנו יודעים בסיטואציות מסוימות לתת מענה ולהסביר טעמים מיוחדים למה יש לתת הארכת מועד להגשת ערר. גם במקרה שהמעסיק לא קיבל את זכות הטיעון לגופו של עניין עד תום מול הרשות בהליך המקדים,
אנחנו יודעים ופעלנו ככה בכמה מקרים של חברות לבקש להשיב את הדיון לתמת כדי למצות את זכות הטיעון שנתונה לחברה עד תום, זכות הטיעון לגופו של עניין. קודם כל, זה בנושא של תחזית ומה שנקרא שיחות מסדרון עם האנשים שמולם אנחנו עובדים. בעיקרון, השאיפה היא להכניס את כל המגזרים, תחת לאיזה סוג של מטריה אווירית, כדי שבעצם כל המגזרים יוכלו להיות מפוקחים. כאשר אנחנו ראינו מהנתונים קודם שמדובר בתופעה שתופסת תאוצה. כי אם אנחנו מסתכלים על השנה הראשונה, אז בשנה הראשונה היו סדר גודל של כ-1,000 וקצת תלונות, והוטלו עיצומים בסדר גודל של 150 עיצומים, והתראות בסדר גודל של כ-300-400 התראות. אנחנו מגיעים היום, ובסכומים כמובן יחסית פעוטים. היום אנחנו נמצאים בסיטואציה שונה לגמרי. אנחנו מדברים על עשרות מיליוני שקלים. אנחנו מדברים על תופעה שרק מעצימה. אני מבינה שאתה חזיתי, אם אתה מוציא פלטים של חברות שהוטלו עליהם עיצומים בשנת 2015, אתה מגלה שגם סכומי העיצומים עלו, גם ההיקף של החברות שהטילו להם עיצומים עלה, וכשאתה מסתכל על החברות שבעצם בסופו של דבר לא שילמו את העיצומים, לא פרו את השטר, מה שנקרא, מדובר בחברות בודדות. כלומר, הציפייה שלנו היא שהנושא רק ילך ויעצים, רק ילך ויחמיר, יוקשו כנראה כתבי אישום, ישולמו עיצומים בסכומים הולכים וגדלים, ואני חושבת שהפתרון הוא פתרון מניעתי. זה הפתרון. אני אענה לך אחר כך, בסדר? תודה.